אני נותן לך מפורסמים, ואתה אומר איזה סוג אדם. עומר אדם. עומר אדם בן דומו. כמו שתוכלו לראות על עומר אדם, פנים קצרות ועגולות, אגן רחב, ומפרקים יחסית רחבים ביחס לגובה שלו. כמו שאתם רואים, יש לנו עומר אדם נטייה להשמנה, כמו כל אנדומורף אחר. רותם סלע? רותם סלע היא אקטומורפית. מבנה פנים צר, מבנה בצלעות צר, אגן צר, היא אקטומורפית. שימו לב שהיא גם מאוד מאוד רזה, וזו הנטייה של המבנה האקטומורפי, להיות מאוד מאוד רזה. בוא נראה, בנאל מזומורף, עצמות לחיים מרובעות, אגן צר, מפרקים רחבים, כמו שאתם רואים פיזית, מאוד קל לפתח מסת שריר ולהיות חטוב. סטטיק, אנדומורף, אגן רחב, פנים יחסית קצרות ועגולות, עם נטייה להשמנה, ואפשר לראות את זה. יהודה לוי הוא אנדומורף מזומורף, זאת אומרת שילוב של שמן אטלט, מפרקים רחבים יחסית, לסת די מרובעת, קצת הגלגלה, ואגן רחב, ולכן יהיה לו מיקסים כאן של תכונות של המבנה האטלט ותכונות של המבנה השמן. אביב אלוש, אני חושב שהוא מזומורף אקטומורף. זאת אומרת, אטלט רזה, יש לו תכונות גם של בניית מסת שריר איכותית, המבנה לסת שלו הוא די מרובע אבל קצת צר יותר, אם אני לא טועה, מבנה אגן צר, ולכן הוא יהיה ערבוב של אטלט רזה, אפשר לראות את זה על הגוף.